שלום לכם וערב טוב, ערב טוב כנסת עם הרבה חדשות לפנינו, אבל עוד לפני כל העניינים הפוליטיים, משרד החינוך מפרסם היום את התוכנית הפדגוגית לשנת הלימודים תשפ"א על רקע מאבק בנגיף קורונה. בתוכנית עבודה על צמצום פערים לימודיים השנה שעברה, דגש על המעברים בין חטיבות הגיל, פרסום מקצועות הבגרות, מועדי הבגרות, מיקוד הבגרויות, גמישות ניהולית ופדגוגית וכן ביסוס הלמידה מרחוק. הנה, אתם יכולים לראות את הנושאים האלו כאן. בתחילת שנת הלימודים יושלם החומר הלימודי וסגירת פערים מהשנה הקודמת. יעשה מיפוי פנימי לזיהוי פערים לימודיים, חיזוק מיומנות הלמידה מרחוק, לשם כך במסגרת הלמידה, בתוך מוסדות החינוך, יעשה תרגול של למידה דיגיטלית ולמידה שיתופית בכיתות. עוד על הפרק, בגני טרום חובה ובכיתות א', הילדים יגיעו בקבוצות לימי תחילת הלימודים, בקפסולות, הגננת והמורים יפרסמו את שעות ההגעה. בחינות הבגרות יתקיימו בשישה מקצועות והיקף החומר יקוצץ. נושא כמובן מעניין. שבוע להתפזרות הכנסת ה-23 באופן אוטומטי, במידה וחוק דחיית התקציב לא יעבור עד יום שני הבא. בחצות הלילה. היום אושר בקריאה הראשונה החוק הזה, ועוד שבוע. כאמור, יצטרכו חברי הכנסת להעבירו בקריאה שנייה ושלישית. בליכוד כזכור הבטיחו כי יתמכו בחוק עד הקריאה הראשונה, כשבמקביל ינהלו מסע ומתן עם כחול לבן לשינוי ההסכם בין המפלגות, זה שנחתם רק לפני מספר חודשים בחודש אפריל. עוד קודם הגעתו של החוק למליאת הכנסת, ועדת הכספים דנה ואישרה אותו תוך חילופי צעקות בין חברי הקואליציה לאופוזיציה. הנה. אתם יודעים שאין שום אפשרות להעביר תקציב בשבעה ימים, לכן ישנה חובה, הייתי אומר חובה היסטורית, אלה רגעים שמעולם לא התמודדנו איתם. ולכן אנחנו, הבית הזה יגלה בגרות, יגלה סוף סוף סולידריות עם הציבור. סוף סוף סולידריות תגלה עם הציבור. תפסיקו להפנות את הגב לאינטרס הציבורי. תפסיקו להפנות את הגב לאינטרס הלאומי. תפסיקו לטרלל את הבית הזה. תפסיקו לטרלל את הבית הזה. תפסיקו לטרלל את הבית הזה. דיון קולני משהו. עכשיו מצטרף אלינו כתבנו יניר קוזין, שלום. שלום נדב אלימלך. אז בוא נדבר על זה שצוותי המסע ומתן, צוותי המפלגות, כחול לבן, ליכוד, ממשיכים לקיים פגישות בימים האחרונים. אתה יודע, הקריאה הזאת, החוק הזה עובר בקריאה ראשונה בוועדה, הרבה דרמה בעיקר בין האופוזיציה לקואליציה. מדובר בנירות ובהרגעת הרוחות, או שהבחירות באמת מתרחקות מאיתנו? תראה, נדב, בקורנית אנחנו רואים כאן תהליך אחד, וכמו שאנחנו יודעים, תמיד קורה תהליך נוסף שהוא נסתר מן העין. התהליך הראשון באמת מביא אותנו לנקודה שבה נדמה שאנחנו מתרחקים מגזירת הבחירות, מכיוון שההצעה עוברת בקריאה ראשונה וצריכה לעבור בקריאה שנייה או שלישית, שזה סיפור כבר פחות מורכב מבחינת ועדת הכספים. צריכים לעשות שם עוד כמה תיקונים קטנים, אולי אם יהיה לנו זמן לדבר על זה, קצת לפצל את אותם 100 ימים ל-50 ו-50, אבל זה התהליך הראשון, והוא כאמור תהליך שמעיד על התרחקותן של הבחירות. מצד שני, כמו שאתה אומר, השיחות בין כחול לבן לבין הליכוד, לפחות למיטב הבנתי, לא מתקדמות בצורה מהירה כמו החקיקה. שם כבר יותר מורכב, אנחנו כבר מבינים שהדרישות הן שונות. זה לא עניין של תקציב דו-שנתי וחד-שנתי, כמו שדקלמנו כולנו בשלושה שבועות האחרונים, אלא דרישות של הליכוד במקצה שיפורים בהסכם הרוטציה בין כחול לבן לבין הליכוד, בין היתר בכל מה שקשור למינויי הבכירים בשירות הציבורי, שעל הפרק זה המפכ"ל, פרקליט המדינה, בהמשך גם היועץ המשפטי לממשלה. בליכוד רוצים להקים את אותה ועדה, והוויכוח על הרכבה של הוועדה נטוע גם בעניין הזה. אני יודע לומר שכחול לבן מותחים קו אדום בכל מה שקשור לאופן מינוי הבכירים הללו. כלומר, הם לא יאפשרו השתוללות מבחינתם, מצידם, מה שהם רואים של הליכוד ובחירה של הליכוד במי שהם רוצים, גם אם זה המפכ"ל, גם אם זה פרקליט המדינה, אלא הם בכל זאת רוצים להיות שם באיזונים ובבלמים.
בליכוד רוצים אותם הרבה פחות מעורבים, ולכן אנחנו לא מגיעים לאיזושהי פריצת דרך, והדבר שלוב בדבר השני. כלומר, העניין שאנחנו לא רואים וקורה מתחת לפני השטח, אם הוא צולח, אז אתה תראה גם את החקיקה עוברת בקריאה שנייה או שלישית. אם הוא נתקע, אין עניין לחוקק את אותו חוק, ויכול להיות שאנחנו באמת נהיה כבר במערכת בחירות, או לכל הפחות ממשלה טיפול בשני בחצות. כן, אז כמו שאומר יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, שבוע של הכרעות, אז זה באמת שבוע של הכרעות, צריך לומר. צריך להכריע פשוט, אין דבר אחר. יניר, בוא נדבר קצת על עניינים מדיניים שאתה כל כך אוהב. נשיא המדינה ראובן ריבלין שיגר מכתב רשמי לנסיך הכתר האמירתי. נתניהו וריבלין נפגשו הערב, ומחר קבינט מדיני וביטחוני. לפני שנדבר, בוא נראה את ראש הממשלה והנשיא. אני רוצה לברך אותך ואת הנשיא טראמפ ואת הנסיך בן זיאד, יורש העצר, על הישג גדול שיכול להביא לתפנית חשובה ביותר בהיסטוריה של המזרח התיכון ובהיסטוריה של העם בישראל. אני מאוד מודה לך על תמיכתך, היא חשובה, ואני חושב שהיא משקפת מה שכל אזרח ואזרח בישראל מרגיש, okay. וטוב שכך. כן, יניר, אז כאמור, גם אחר הקבינט המדיני-ביטחוני התכנס לדון ועל הסוגיה הזו של הסכם השלום עם איחוד האמירויות ואולי עוד מדינות. כן, תראה, אנחנו מדברים על הסכם הזה, אבל הסכם עצמו טרם נחתם. כלומר, משלחת ישראלית אמורה לטוס לאיחוד האמירויות, זה קצת מתעכב מבחינת מי יהיו הדמויות שיצאו באותה משלחת, וצריך לחתום על העניין הזה, כשהנשיא טראמפ מאוד היה רוצה לראות בעוד 3 שבועות, 4 שבועות, על מדשאות הבית הלבן את נציגי איחוד האמירויות ואת נציגי ישראל חותמים אצלו בבית הלבן על הסכם שלום. זה עוד קצת מורכב. בינתיים, הישג קטן על הישג קטן. נתניהו מתראיין היום בסקיי ניוז בשפה הערבית של איחוד האמירויות. הוא שם מדבר על ההזדמנות שנוצרה, ואומר משפט מעניין שהוא פחות אומר אותו בעברית, שההסכם הזה עם איחוד האמירויות והדרך שהדברים שישראל הסכימה לעשות, הם יהיו בסוף הפתח לשלום גם עם הפלסטינים, שנוכל לעשות שלום גם איתם, גם עם הפלסטינים. נתניהו אומר את זה בכל ברור שם לסקיי ניוז בערבית, בישראל זה קצת נראה אחרת. בכל מקרה, נתניהו ירצה מאוד למקסם את ההישג הזה, וזה מתקשר אולי לדברים הראשונים שדיברנו עליהם, במידה ונגיע לתוך מערכת בחירות, וגם אם לא, זה מה שנקרא הישג משמעותי בכיס, בכל רגע שבו תצוץ מערכת הבחירות, ונתניהו ידע לנופף בו, די בצדק צריך לומר, ועוד לא דיברנו על מדינות אחרות, כמו בחרן, כמו אומן, שהם גם בקנה כדי להצטרף לחגיגה הזאת, כך שזה ימים מדיניים מאוד מעניינים. אז אמרת שהוא התראיין לסקיי ניוז ערבייה בערבית, מאבו דאבי, אנחנו רואים את זה על המסך, בואו נשמע אותה קטע קצר מהרעיון. עוד רגע יהיה לנו את הקטע הזה. יניר, אז אנחנו רואים את התמונה הזאת של נתניהו, ראש הממשלה, מאחוריו את ספרי התורה, סטרייפ בערבית, כיתוב בערבית, הנה זה. شكرا جزيلا السلام عليكم هذه لحظة كبيرة في التاريخ وأود أن أهنئ ولي العهد محمد بن زايد على قيادته ورؤيته وأعتقد أنه وأنا والرئيس ترامب نصنع التاريخ معا وللأفضل للجميع بشكل كبير وهائل ما تفعله هذه الاتفاقية هو أنها تجمع الإمارات العربية المتحدة مع إسرائيل هاتان الديمقراطيتان هاتان الدولتان المتقدمتان والمجتمعان المتقدمان من أكثر المجتمعات هي معروفة ومشهورة في الابتداء יניר, יש תגובות בעולם הערבי על הרעיון הזה? או שעדיין... עדיין לא, אבל אני מאמין שהם הגיעו עם הזמן, וכמו שאמרנו, מדובר בניצחון קטן של נתניהו גם בעניין הזה, ולא עניין של מה בכך. תראה, כל הסיפור עם איחוד האמירויות הוא סיפור מעניין, מכיוון שיש כאן מעבר, או אפילו יותר, מההישג המדיני הקלאסי של הסכם שלום עם מדינה, שגם קשה להגדיר אותה מדינת אויב, יש כאן הזדמנויות כלכליות גדולות מאוד, כי אנחנו יודעים שאבו דאבי ודובאי הם נסיכויות שיש להם הרבה מה להציע לישראל, וגם היו רוצים לראות שיתופי פעולה, כך שאנחנו נשמע הרבה על זה, על העניין הזה, בסוף, אבל צריך להגיד את האמת, צריך לראות איך זה מחלחל גם לאזרח הישראלי, כי אחרי שוחס מחור,
הבחירות. אנחנו עדיין נמצאים במצב כלכלי קשה מאוד, חמור מאוד, ואנחנו רואים את זה גם באחוז המובטלים, ואנחנו רואים את זה גם במצב הכלכלה באופן רחב יותר, ולכן אנחנו נצטרך לראות איך נתניהו ידע לקחת את ההצלחה הזאת, שהיא הצלחה כביכול מדינית גרידה, ולתרגם אותה גם לכלכלה, ולצליח לסחוף גם את אזרחי ישראל בעניין הזה. כן, יניר קוזין, כתבנו, תודה רבה על הדברים האלה, ערב טוב. נדב ולימלך, תודה לך. אנחנו נמתין עם ענייני הכנסת וכל המאבקים הפוליטיים, עושים עצירה וקופצים לאיטליה. בתחילת ההתפשטות של הקורונה ברחבי העולם, היא הייתה המדינה, אתם יודעים, עם אחד המוקדים המרכזיים שהנגיף עיקה בהם, באופן הקשה ביותר, מאז ההתפרצות שהיא נבלמה שם, אך בימים האחרונים נרשמה עלייה בשיעורי התחלואה במדינה. הממשלה החליטה להטיל חובת עטיית מסכות במקומות ציבוריים, והורתה על סגירת מקומות בילוי המוניים שמהווים מוקד הדבקה החל מהערב. אנחנו אומרים כעת שלום לדרור עידר, שגריר ישראל באיטליה. ערב טוב לך. בונסרה מאיטליה, תראו מה יש מאחוריי. קשת קונסטנטינוס והקולוסאום. הגעת לנקודת תצפית, מה שנקרא, יפהפייה. אם אין לנו חול ואנחנו לא יכולים לטוס כשלוש שעות, כמו שאמר היום נתניהו, שהטיסה לאבו דאבי תיקח שלוש שעות כמו לאיטליה, אז הנה אתה מביא לנו את התמונות האלו משם. כן, גם הקולוסאום שנבנה בכספי השלל של בזיזת בית המקדש, וקשת קונסטנטינוס, זה הקיסר שהפך את הנצרות לדת האימפריה. אז יש פה ממש סמלי. ספר לנו מה המצב באיטליה כרגע, דרור. המצב באיטליה הוא יחסית טוב. אנחנו מדינה ירוקה פה. מי שמגיע מאיטליה לישראל לא צריך בידוד. זה נכון שיש איזושהי עלייה, אמנם עלייה מתונה, אבל אנחנו מדברים על מאות. למשל, היום נרשמו 324 נדבקים חדשים, שזה כלום לעומת האלפים שהיו בשיא המגפה. מתים נרשמו בערך בין 6 ל-10. אז זה נכון שיש עלייה, היא מדאיגה את האנשים פה, והם נוקטים משנה זהירות. הם למדו הרבה מאיתנו. דרור, זה מורגש ברחובות הדאגה הזו של התושבים? הייתי עכשיו בקניון הגדול של רומא, פורטו די רומא, כולם היו שם עם מסכות, ממש הרשים אותי, ברחובות. תראה, אנשים נמצאים עכשיו, זה אוגוסט פה, זה קדוש, אנשים בחופשה, בים. הייתי בים, יחסית שומרים על מרחק, אני לא בדקתי בכל מקום, אבל צריך לומר שרוב התחלואה עכשיו, העלייה שיש, זה לא עלייה רבה, אני מדבר איתך על כמה אנחנו מדברים, 320 שהיו היום, לעומת 100 שהיו קודם, זה כלום. אבל צריך לדאוג, רוב העלייה מגיעה, 30% מהנדבקים החדשים מגיעים מאנשים שהיו בחופשה בחול. זה לתשומת מדינת ישראל גם, צריך להיזהר מזה, כי מטבע הדברים אנשים לא תמיד נזהרים כשהם מגיעים, חוזרים מחול. שמים לב לזה, הדיסקוטקים סגרו אותם. כן. אין דיסקוטקים יותר, לא שהייתי, אבל אין דיסקוטקים. וגם במקומות אחרים שומרים יותר על הדברים האלה. דרור, אמרת שהם לומדים מישראל, מה הם לומדים מאיתנו? למדו מישראל, תראו, הם למדו מישראל, אנחנו קיימנו, מקיימים עדיין, כל שבוע קיימנו שיחה בין משרד הבריאות שלנו למשרד הבריאות שלהם, כולל המדען הראשי, שבה ממש הם היו מדווחים לנו ואנחנו היו מדווחים להם, הם מאוד מעריכים את ישראל, אז הם לומדים מישראל, במובן הזה שישראל הצליחה טוב מאוד בגל הראשון, בגל השני אנחנו מיהרנו לפתוח, בעיקר את בתי הספר, והם, המדען הראשי פה, כמה פעמים שאלו אותו, אמרו לו, אמר, צריכים ללמוד מישראל פה בעניין הזה, לא לפתוח מהר את הדברים, לעשות את זה במתינות. יש פה ויכוח גדול מה יהיה באמצע ספטמבר כשיפתחו בתי הספר. יש חשש גדול מאוד. שר הבריאות, ששמו אגב ספרנצה, כלומר תקווה, זה שם המשפחה שלו, הוא מדגיש כל הזמן שהצעירים, הוא אומר להם, תראו, אתם אולי לא יקח לכם כלום, אבל המבוגרים תלויים בכם, וגם הפתיחת בתי הספר תלויה בכם. אז בסך הכל מנסים, משתדלים, יש גם הקפדה
כן. על מרחקים וכולי. גם אנחנו... דרור, הבנתי מאנשי הצוות שלנו כאן ששוחחו איתך לפני כן, שאתה מגיע בעוד יומיים לישראל. זה ידרוש ממך להיכנס לבידוד כאן בישראל? לא, זה לא ידרוש. הרגע אמרתי לך, אנחנו מדינה ירוקה. אנחנו מדינה ירוקה, ועבדנו על זה, עבדנו על זה לא מעט בשגרירות, מול משרד הבריאות הישראלי. אבל מבחינת, בדיוק, זה בדיוק העניין. אתה יודע, יש כל כך הרבה מדינות ירוקות, וישראל עדיין לא קיבלה את כולן כמדינות ירוקות של לא להכנסים לבידוד. זה לא אושר באופן סופי. אבל איטליה, אבל איטליה, איטליה כן, איטליה כן. ואתה חושב שצריך לאפשר את זה לעוד מדינות ירוקות? אני לא יודע, יש מדדים, תראה, יש מדדים. צריך להבין שיש פה המון סטטיסטיקה, צריך לראות מה עושות המדינות האחרות, צריך לראות מה אחוז התחלואה, ולפי זה לבדוק מה מקדם ההדבקה גם, יש גם מקדם ההדבקה, וכולי. הבנתי שאתם רוצים גם לשמוע מה התגובה באירופה ובאיטליה. חד משמעית, הנה, אתה העברת את הנושא שיחה שלנו, אתה העברת אותו. באמת הייתי רוצה לדבר איתך כדיפלומט, כשגריר, מה אתה חושב אתה על הסכם השלום עם איחוד האמירויות, ומה אתה שומע מהידידים הדיפלומטיים שלך שם באיטליה? תראה, עבדתי מאוד קשה פה להסביר את עניין החלת הריבונות. נתתי נאומים בסנאט וגם בבית הנבחרים. מגיעים אליי לבית השגריר המון פוליטיקאים ועורכי עיתונים בכירים ואנשי טלוויזיה ורדיו, ואנחנו יושבים שם ממש שעתיים וחצי לפחות כל שיחה, ומספרים על ההיסטוריה של הסכסוך. אחד הדברים שאני כל הזמן מכניס להם, לקח על השיח, זה שזה שתי מדינות לשני עמים, ולא רק שתי מדינות. כי הפלסטינים לא מכירים בנו כעם, וזה עומק הבעיה של הסכסוך. עכשיו, מה שקורה עם האמירויות, זה שינוי פרדיגמטי, שהם מבינים את זה. אין יותר שלום תמורת חבלי מולדת, אלא שלום תמורת שלום. זו הסחורה הכי טובה שאנחנו הולכים למכור לעולם הערבי. דרור, השאלה האם הדיפלומטים ובכלל האיטלקים, הם שמחים שנושא החלת הריבונות ירד מסדר היום כרגע? אז זה מאוד מעניין. התגובות באירופה בכלל, אני נמצא גם בקבוצות שאני רואה את התגובות של האירופים, מדינות אירופה האחרות. תגובה, נאמר, למשל פה באיטליה הם אמרו שזה הסכם היסטורי, ומיד הוסיפו את הדבר הזה שעכשיו אנחנו צריכים לשכנע את הפלסטינים שיבואו לאיזשהו מסע ומתן. זה בסדר. אתה רואה מדינות אחרות באירופה שהן חמוצות יותר. קשה להם מאוד עם העובדה הזאת שמדינת ישראל הוכיחה שאפשר להשיג הסכם שלום גם בלי המטבע הפלסטיני. כן. אני מסביר להם שהפלסטינים מעולם, ככה אני אומר להם, אני מוכן להוכיח לכם שהפלסטינים במאה השנים האחרונות מעולם לא היו מעוניינים במדינה לצד ישראל. יש לנו אלפי ראיות לכך. אמרתי להם, אתם מוכנים, אתם יכולים לשכנע אותי אחרת. בבקשה, אני אשמח מאוד לשמוע פעם אחת מה הדרישות הסופיות של הפלסטינים, שלאחריהן הם יכריזו על קץ הסכסוך וסוף התביעות. והם מתחילים לחפש ולא מוצאים באמת עד היום. בכל מקרה, התגובות, לפחות פה באיטליה, סגנית שר החוץ אמרה שזה הסכם היסטורי, והיא גם הוסיפה את העניין. דרור... אני מקווה להתראות בארץ, להתראות בארץ. חצי שנה כבר לא הייתי בארץ. עברנו פה חורף מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. אז הנה זה קורה בעוד יומיים, אתה מגיע לישראל בלי בידוד, תבוא לבקר אותנו כאן בכנסת. דוקטור דרור אידר, שגריר ישראל באיטליה, כיף לדבר איתך, ותראה לנו עכשיו לסיום, תסובב את המצלמה שנראה את הנוף המרהיב שאתה רואה. אתם רואים קשת טיטוס, קשת טיטוס נמצאת בקצה, שם, בקצה, קשת טיטוס רק רגע, יש פה את המשטרות ששומרות עליי. הנה, קשת קוסטנטינוס, כן, וקשת טיטוס, רק רגע, הנה. הנה טעימה לכל הישראלים שרוצים לטוס לחול. דוקטור דרור אידר, שגריר ישראל באיטליה, תודה רבה לך על הרעיון הזה. ארגדרצ'י. להתראות. מהמקום היפהפה הזה אנחנו עוברים למקום יפהפה אחר כאן אצלנו בישראל, אבל מתוח מאוד. המתיחות בדרום, שריפה פרצה בגן ילדים בעיר שדרות, לאחר שבלון תבערה ששוגר מרצועת עזה נחת במקום. זה כבר מספר ימים שתושבי העיר ובכלל האזור סובלים מהמצב הביטחוני. לשם כך מצטרף אלינו אלעד קלימי, סגן ראש עיריית שדרות. שלום.
ערב טוב, שלום, נדב. אנחנו רואים את התמונות האלו של השריפות, של השדות, גם בתוך שדרות, גם במרחבים של העוטף, מה שנקרא. מה המצב של התושבים אצלכם בעיר? המצב של התושבים עכשיו שקט, אבל אנשים עם חששות, חששות לא מעטים. צריך גם לקרוא לילד בשמו, זה טרור. לשלוח בלוני נפץ עם... שמצליחים לשרוף גן ילדים, וברוך השם אנחנו בחופש הגדול, אבל אם תעתיק את זה שבועיים קדימה, אז היה יכול לקרות פה אסון בהחלט לא פשוט, והדברים האלה לא יכולים, כל הזמן אנחנו סומכים על או על הניסים, או על המזל, או על כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה. אי אפשר, צריך... אנחנו כתושבים לא מוכנים. אלעד, מה הציפיות שלכם כרגע מהממשלה שעוסקת בבחירות או לא בחירות? מה הציפיות שלכם ממנה שתטפל בנושא הזה? הציפיות שלנו, גם של כל התושבים וכמובן של הנהגת העיר, וראש העיר שלנו חוזר ואומר את זה כבר חודשים ארוכים, יותר משנתיים לפי דעתי כבר, רק מבצע צבאי נרחב רציני ברצועה יביא שקט. אני לא יודע אם זה יפתור את כל הבעיות לנצח, אבל זה יביא שקט ארוך, כמו שראינו, לפחות כמו שראינו בצוק איתן. כל השאר המשחקים האלה של קצת נספוג, קצת נכיל וקצת נגיב וקצת נתרעם בזה, זה לא עוזר, זה לא מועיל, זה גם לא אפשר. זאת אומרת, אתה ואתם בכלל אומרים, במקום שנספוג ונכיל יום-יום, נחיל תקופה של שבוע, שבועיים, חודש של מבצע צבאי קשה. צריך לומר שמבצע צבאי, אנחנו רואים אותו, ראינו כאלו בעבר, גם עולים בדם חיילינו וגם אזרחים. אתה אומר, אנחנו מוכנים לספוג את זה על מנת שיהיה לנו שקט לטווח ארוך. אני לא בטוח, אגב, שזה חייב לעלות במחיר חיילים או לא. אני לא שר ביטחון, לא הייתי, אבל שר ביטחון צריך לתת את הביטחון. זה לא יכול להיות שהוא יגיד, אבל קשה לי או קשה לנו, או המחיר הוא יותר מדי. זאת לא תשובה שנותן שר. אגב, כל שר בתחומו, לא משנה. זה, אבל במקרה של הביטחון, אז שר הביטחון. תאר לך ששר החינוך, היום אני מצטער, קורונה גדול עליי, אין לי מתווה. אין דבר כזה, יש לך מתווה, ותעשה יום ולילה, והוא עושה. ורואים שהוא עושה. אותו דבר כנל גם ביטחון, ורק הערת סוגריים באמת למה שאמרת, שאם אנחנו מוכנים לספוג, ומצב מחיר כבד, וזה, לא יודע מה המחירים וכו'. אני יודע איזה מחיר סופגים ילדי ותושבי, ונערי ונערות סדרות במשך תקופה של שנים על גבי שנים. הבן הגדול שלי בן 20, הוא נולד בתוך המציאות הזאת שיורים עליו כל החיים, וזה משהו ש כמה אנחנו חוזרים עליו פעם אחרי פעם, זה כבר נשמע אולי פתטי. ילד, נדמה שהקורונה, שהתפשטות הקורונה בכלל בעולם, אבל בישראל ברצועה, הורידה את המתיחות, אבל כאמור האלימות חוזרת בימים האחרונים. כן, האמת שזה לא רק בימים האחרונים. אנחנו רואים את ההסלמה, אנחנו מרגישים אותה. זה מגיע קצת בדילי לשאר תושבי הארץ ולתקשורת, אבל אנחנו מרגישים את זה הן בשמיעת קולות נפץ, בפעילות של צה"ל, בפעילות שלהם, באימונים שלהם, בקצת בלונים וכו'. ורק שזה מגיע לממדים של 19, 20, 50 שריפות ביום. היום, זה פשוט לא נורמלי ש-20 שדות נשרפו היום, וגן ילדים, וחצר בגן ילדים עם המחסן שלהם, כל הציוד, עם הצעצועים וזה. אלעד, אתה חושב שיש קשר ישיר בין הטרור הזה שאנחנו רואים, שהולך ומתגבר לבין הטרור, לבין הסכם השלום שמתבצע כרגע? אני לא, אין לי מושג, אני לא פרשן פוליטית, האמת, זה גם ממש לא מעניין. כאילו, זה תמיד יש סיבה. לחמאס תמיד יש סיבה למה לראות עלינו. לא חסר להם סיבות. אפשר, אני יכול לתת להם רשימה שלמה של 20 סיבות, שכל פעם שזה סיבה אחת תרד מהפרק, השנייה תעלה. כן? אבל זה צריך להיפסק. לא אמורה להיות שום סיבה שהיא לגיטימית לירי. ברור. אלעד קלים, סגן ראש עיריית שדרות, אנחנו כמובן ממשיכים לעקוב, להסתכל לכיוונכם, וכמובן לחבק מרחוק ומקרוב, ושלא נדע עוד בלון תבערה אחד, ולא עוד שריפה ולא כל נפץ. תודה רבה שצרפת אלינו. תודה, ערב טוב. ביי, ביי, ביי.
חוזרים לפוליטיקה, היום יום שני, יום הפעילות הפרלמנטרית, שבוע הפרלמנטרי של הכנסת מתחיל, ואיתו כמובן התכנסו חלק מסיעות הכנסת לישיבה. הנה התמונות והקולות משם. אני רוצה להתחיל מברכות לראש הממשלה על כינון היחסים עם מדינות המפרץ. כל הסכם עם מדינות ערביות מתונות חשוב ומבורך. אבל זה לא מוריד מסדר היום לא את 800 אלף מובטלים ואנשים הנמצאים בחל"ת, ובטח ובטח זה לא מוריד מסדר היום ירידה בתוצר הלאומי בסדר גודל של 28%. שלוש עובדות מהיממה האחרונה. שנת הלימודים לא תיפתח כסדרה, אין מורים, אין מחשבים, הממשלה לא נערכה. גילו פתאום ששנת הלימודים מתחילה בראשון ספטמבר, הלם. נתון שני, המשק התכווץ ברבעון האחרון ב-28.7%, ההתרסקות הכי גדולה מזה 40 שנה. ונתון שלישי, אין תקציב ולא ברור מתי יהיה. ונתניהו הגיב להתפרקות הזו אתמול ואמר, אלה חדשות כלכליות טובות מאוד. זה כבר לא רק מנותק, זה מסוכן. לפני סיום העניין הבא, כתב אישום מוגש היום לבית המשפט השלום בראשון לציון נגד ארי ארו בגין מרמה והפרת אמונים. האישום נגד ארו שעבד תחת ראש הממשלה מתמקד בפרשת חברת H3 גלובל שהייתה בבעלותו בעת כניסתו לתפקיד ראש הסגל של נתניהו בינואר 2014. הוא התבקש להסדיר את נושא ניגוד העניינים ולשם כך למכור את אחזקותיו ולנתק את קשריו לחברה שעמד בראשה. ארו מכר את החברה במחירה אפקטיבית לכאורה לחברו במטרה לשמור על הקשרים שמתרחשים בה. כתב האישום הוגש בהתאם להסכם עד המדינה שנחרט עם ארו בפרשת 1000 ו-2000. זהו, אנחנו מסיימים. תודה לכם שצפיתם בנו. נודה לטל בוסידן על התרגול לשפת הסימנים. שיהיה לכולכם לילה טוב.